אוקיי, חברים, תודה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. אנחנו בשמיני לשביעי, שימו לב, אני מקליט את הסרטון הזה בחצות ועשרים, ואני הולך לשדר אותו מחר. אוקיי, אז אתם הולכים לראות אותו בשמיני לשביעי. אז ככה, אז מה שאנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים לדבר על מניית דומינוס פיצה, שימו לב, טיקר DPZ, וננסה לעשות לה השוואה לצ'יפוטלי מקסיקן גריל, גם רשת פאסט פוד של אוכל מקסיקני כנגד רשת פאסט פוד של פיצה. אוקיי, והדבר השני שנעשה, נדבר על התיק שלנו, על הביצועים, ככה סיכומים של היום, בואו נראה מה קורה. כן? אז ככה, אז לפני שמתחיל, אם אתם לא רשומים חברים, תירשמו, תעשו לייק, תפעילו את הפעמון, כל מה שאתם רואים בסרטון, בסרטונים כמובן, לא מהווה תחליף לייעוץ מקצועי או המלצה. בואו נתחיל ככה עם התיק, נעבור, אוקיי, אז היה לנו יום טיפה לאדום, בסך הכל אבל, בסך הכל אנחנו עם 72, 5.3 אחוזים רווח פתוח, 3,600 שקלים רווח, ובואו נראה מה קורה בין העולות היום. אפשר לראות את פייסבוק, פפסיקו, קרו וכל השאר בירידה. אוקיי, אז בין היורדות, דימרי, אתראו, אינרום, סלע, כל חברות הנדלן פה. בגדול, יום שנוטה למגמה אדומה. נמשיך הלאה, חברים. לפני זה ככה נקפוץ, נראה מה קורה בסטטיסטיקות פה. אז אוקיי, אז יולי עדיין ירוק, אוקיי. בואו נראה איך זה הולך להתפתח. אוקיי, אנחנו ממשיכים. דומינוס פיצה, שימו לב, דומינוס פיצה עשתה ממש טוב למשקיעים שלה מאז ההנפקה. שימו לב, רק בעשור האחרון, המניה הזאת עלתה ב-2,500 אחוזים. עכשיו, יכול להיות שהמניה הזאת עשתה ביצועים הרבה יותר טובים מאשר חברות הפאנג כמו פייסבוק, אמזון, אפל, גוגל ונטפליקס. ואיך זה יכול לקרות ש חברת דומינוס פיצה עשתה תשואות הרבה יותר טובות, פשוט כי מחיר ההנפקה שלה היה הרבה יותר קטן, אוקיי? נגיד שפייסבוק עושה הנפקה או שנטפליקס עושה הנפקה, הם עושים הנפקה במחירים גבוהים, אוקיי? פה מדובר על חברה שהנפיקה בשווי שוק מאוד מאוד נמוך, זה היה כנראה מתחת למיליארד. שימו לב, שווי שוק שלה היום הוא 15 מיליארד, אז היא עשתה הנפקה כנראה על 500 מיליון, אז והיום היא על 15 מיליארד, אוקיי? כפול 25. אוקיי, אז לא תמיד התשואות הגבוהות ביותר יבואו לנו מחברות הייטק מטורפות כאלה, כן? אז לפעמים אם אנחנו נצמדים לחברה של פאסט פוד כמו דומינוס, אנחנו יכולים לעשות תשואות פנומנליות, שימו לב, רק בעשור. כמעט 2,500 אחוזים. אוקיי. בואו נראה למה השוק מתלהב מדומינוס פיצה ונותן לנו את הגרף העוצמתי הזה. ניכנס למאזן פיננסי. בואו נראה, נסתכל על מאזן פיננסי. שימו לב למכפיל הרווח יחסית יקר לחברת פיצה, כן? אבל עוד פעם, כנראה שהחברה מראה לנו צמיחה במחירות וברווח, אז השוק מוכן לתמחר אותה במכפיל רווח כזה. אוקיי, אז מכפיל רווח, למי שלא יודע, זה שווי שוק חלקי רווחים. בואו נמשיך הלאה. שימו לב מה עדו, אנחנו יכולים לראות פה דיווידנד 0.8, לא איזה הכנסה פסיבית כרגע, אבל נחמד שיש. בואו נמשיך הלאה, שווי שוק 15, מכפיל רווח 36. בואו נמשיך הלאה. בואו נראה, אנחנו רוצים לראות את הדוח רווח והפסד שלה. בואו נראה איך היא מצמיחה את המחירות שלה. אז אפשר לראות פה מחירות של 2.4, 2.7, 3.4, 3.6. אנחנו רואים פה צמיחה יפה במחירות, ואפשר לראות את זה פה בפינוויז,
אוקיי, מבחינת צמיחת המכירות, שימו לב, ממוצע 5 שנים צמיחת מכירות, 12%, אוקיי, 13% בערך, וממוצע צמיחת הרווחים 27%, אפילו יותר טוב. אוקיי, אז כנראה שוול סטריט רואה את המספרים האלה ומתמחרת את המניה יקר יותר, אוקיי? בואו נמשיך הלאה. נמשיך הלאה לרווחים, אז אמרנו גם הרווח צומח יפה מאוד, 450, 420, 470, 630, הרווח צומח יפה מאוד, אנחנו קופצים למאזן, שימו לב, מאזן, ואנחנו הולכים לשנתי, בואו נראה מה קורה עם המאזן. אוקיי, אז סך הכל הנכסים הוא 1.3 בסך הכל. ושימו לב לסך הכל התחייבויות, כמעט כפול שלוש מזה, אז תראו שההון פה נמצא במינוס, משהו מאוד מאוד מעניין. סך הכל הון של החברה נמצא במינוס, מאוד מעניין ואפילו מוזר, ואני רואה שזה אפילו גודל, כאילו החובות שלה הולכים וגודלים בזמן האחרון, משהו מוזר. אוקיי, טוב, נמשיך הלאה. נמשיך הלאה, אני קופץ ליחסים פיננסיים ו בואו נראה. אז אוקיי, אז תראו שהשורות האלה חסרות, מכפיל ההון לא נמצא כי ההון נמצא במינוס. אוקיי, מוזר מאוד, מוזר מאוד. מכפיל הרווח 36. מה עוד אנחנו יכולים לראות פה? תשואה על ההון אין לנו כי אין לנו הון. היחס הנזילות סביר, יכולה לכסות את החובות שלה בסדר גמור. אוקיי, ודיבידנד. אני רואה פה שהדיבידנד בדרך כלל הוא 0.9, עכשיו זה 0.8, הוא יחסית קטן, כי הדיבידנד מגיב לזה שמחיר המניה עולה והאחוז של הדיבידנד יורד, ואנחנו יכולים לראות פה ששיעור צמיחת הדיבידנד הוא 19%, שזה יפה, ויחס דיבידנד, יחס דיבידנד משולם הוא 25%. זה אומר שהחברה עוד יכולה להרים את הדיבידנד למעלה, וזה יפה. עכשיו אני רוצה להיכנס להשוואה בין דומינוס לבין צ'יפוטלה מבחינת מכפילים. בואו נראה מכפילים ויחסים פיננסיים. אז אוקיי, בואו נסתכל על מכפיל הרווח. אז מכפיל הרווח של דומינוס הוא 36, מכפיל הרווח של צ'יפוטלי 94. מי שפה מתמחר את החברה הזאת מאוד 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 גבוה, כנראה שהם חושבים שצ'יפוטלי, כרגע צ'יפוטלי נמצאת רק בארצות הברית אני חושב, הם חושבים כנראה שצ'יפוטלי הולכת לפרוץ החוצה, ו כנראה הם מתמחרים אותה מאוד מאוד יקר, אוקיי? בואו נסתכל על עוד מכפילים. אוקיי, אז מכפיל המכירות, אנחנו נרצה לראות פה מספר קטן יותר בדרך כלל, אני רואה שמכפיל המכירות של צ'יפוטלה הוא 5.5. אוקיי, אז כנראה שוול סטריט באמת חושבת שצ'יפוטלה הולכת לפרוץ ולהיות חברה גלובלית, אוקיי? כנראה. ומתמחרת את החברה הזאת יקר מאוד. אוקיי, מה עוד אפשר לראות פה ולהשוות? בואו נסתכל על צמיחת המכירות של דומינוס, 12.7, זה אומר שכל 7 שנים בערך היא מצליחה להכפיל את המכירות כפול 2, שזה יפה, זה לא חברת צמיחה מטורפת, אבל זה יפה. ואפשר לראות שצמיחת המכירות הממוצעת של צ'יפוטלי קצת יותר קטנה, אפילו חצי, 6. אז בואו נגיד שדומינוס מנצחת פה מבחינת הרווח. אני רואה פה צמיחה של דומינוס 27%, אז זה אומר שהיא מכפילה את הרווח כל 4 שנים, אפילו פחות, וצ'יפוטלה, שימו לב, צ'יפוטלה, אני רואה פה שהרווח בבעיה. אוקיי, יש פה צמיחת רווחים במינוס, ואפשר לראות את זה פה גם ברבעון האחרון, לעומת רבעון דומה בשנה שעברה, EPS. אוקיי, מה עוד אפשר לראות? אז אמרנו מבחינת החוב, בואו נסתכל על דומינוס קודם כל, אז מבחינת החוב הם יכולים לכסות את החוב שלהם, ואני רואה
צ'יפוטלי גם באותו מצב בערך. אוקיי, אז מבחירה כזאתי ביניהם, בין צ'יפוטלה לבין דומינוס, הייתי הולך על דומינוס, נראית יותר טוב, אפילו יותר זולה, כן, אפילו יותר צומחת וגם יותר זולה. יחס נוסף שאפשר להסתכל עליו הוא יחס הפג. שימו לב, יחס הפג, פג זה PE חלקי growth, אוקיי, זה נותן לנו חישוב של מכפיל רווח חלקי צמיחה, ואנחנו נרצה לראות פה, מספר קטן יותר. אם אנחנו נראה מספר קטן יותר, אני אפילו אוהב מספרים קטנים יותר של אזור ה-2 או ה-1, אבל אם אני בודק בין צ'יפוטלי לבין דומינוס, אז פה יש לנו 3 ובצ'יפוטלי יש לנו 5. אז גם אם אנחנו מחשבים את המכפיל רווח לעומת הצמיחה, גם שמה דומינוס מנצחת. אז אם הייתי בוחר חברת מזון מהיר כרגע, הייתי הולך על דומינוס, כן, ואפילו הייתי קונה אותה. עכשיו, לפעמים, שימו לב, לפעמים מחיר נראה לכם בשיא, אבל תראו שדומינוס כבר עשור שוברת את השיא הזה. שוברת, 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 שוברת. אז איפה השיא פה בעצם? כן? אז לא תמיד השיא, נכון להסתכל עליו בתור שיא. אפשר, אם אתם נגיד מסתכלים על השיא הזה, אז זה בכלל תחתית של השיא הזה. אוקיי, אני אפילו יכול לצייר לכם את זה. בואו נעשה כזה דבר. בואו נבחר פה. אוקיי, אז לפעמים השיא הזה שאתם חושבים שהוא השיא, נגיד ב-2012 חשבתם, הנה, אז מחיר המניה עלה פה מנגיד 10 ועלה ל-40, ואתם אומרים, לא, זה השיא, כי זה עשה כבר 300 אחוזים. ואז בא לכם השיא הזה, שהוא בכלל התחתית לשיא הזה, שהוא בכלל התחתית לשיא הזה. אוקיי, אז אתם מבינים אותי, חברים. לא תמיד השיאים האלה הם איזה שיא שכל כך קשה לשבור אותו. לפעמים מניות ממשיכות עוד שנה ועוד שנה, במשך עשור שוברות שיאים, כן? ובמיוחד חברות כאלה שמתעסקות עם דברים כמו אוכל, כן? אז לא תמיד עפים על המניה הזאת כמו שעפים למשל על הצמיחה של סקוויר, או על הצמיחה של שופיפיי או של ספוטיפיי. אז הרבה יותר אנשים עפים לחברות האלה בגלל השם ההייטק והצמיחה הבלתי פוסקת שם. כן. לפעמים חברות כמו דומינוס פיצה יכולות לעשות לנו, כן, 2,500%. טוב, זה ציור גרוע. אוקיי, 2,500% בעשור. תשואת חלום, חברים, על מניה שהיא לא בדיוק חלום, כן, הרבה אנשים יגידו לי, לא, זה פיצה. אוקיי, חברים, אז גם חברה כזאת יכולה לתת לנו תשואה פנומנלית למשך העשור. זהו, חברים, אז עד כאן סרטון השוואה בין פיצה דומינוס לבין צ'יפוטלי מקסיקן גריל. חברים, אני הייתי הולך על דומינוס פיצה, כמובן שזו לא המלצה. זה רק מה שאני עושה ומה שנעשה. בואו נסגור את זה. מה שנעשה, אני הולך נסגור את החצים האלה. אוקיי, וזה נסגר. אוקיי, אז מה שאני עושה, אני רוצה להוסיף את דומינוס לרשימה שלי. DPZ. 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 Z. DPZ. DPZ. יאללה, חברים. עד כאן הסרטון הזה. דומינוס פיצה, צ'יפוטלי, תיק 2020, נדבר ליתר.